אני דווקא רוצה להתחיל לפני הבדיחה, אני רוצה להתחיל דווקא בסיפור מעניין ששמעתי. לא מזמן טיילתי ברוטשילד, ועניין אותי לדעת איך רוטשילד התעשר, איך בעצם הוא היה אחד העשירים. אז באמת ביררתי, ומסתבר שרוטשילד בתור נער, הוא היה לחוש עסקי מאוד מפותח. זה מה שמסתבר, הוא הלך לדרום העיר, קנה תפוח בדולר, ומכר את זה בצפון העיר בשני דולר. אחרי זה עם השני דולר אלה חזר לדרום העיר, קנה שני תפוחים, נסע שוב בצפון העיר, ומכר את זה ב-4 דולר. ואז אבא שלו נפטר והוריש לו את כל הכסף, הוריש לו את כל הכסף. אז זה הסיפור.